נהדר. טוב, אז נתחיל. שמי רי מאור, אני מייצג פה את חברת אקספרדה. אקספרדה זה חברה עם, אפשר להגיד, עם הדוכן הענק הזה שיש לכם שם בחוץ, זאת עם ההגרלה של הטלוויזיה. היום אנחנו הולכים לדבר על כמה וכמה כלים של אקספרדה וכמה וכמה תפיסות שונות של DBA, שיכולות להשתנות על מנת לשפר כמה שאנחנו יכולים את עשי הנתונים שעליהם אנחנו עובדים. המטרה שלי היום איתכם זה להציג לכם דבר ראשון איזשהו כלי שמחליף את הפרופיילר ומשדרג אותו באופן מאוד מאוד משמעותי. אחר כך נדבר על גישה הוליסטית לשיפור ביצועים. גישה הוליסטית במילים אחרות זה במקום לעבור שאילתה שאילתה, כמו שרוב ה-TBA'ים היום עושים, זה איזושהי גישה שבה אנחנו יכולים לשפר את כל הדאטאבייס בבת אחת. והדבר האחרון, אני רוצה לראות לכם בעצם את שירותי הקלאוד. איך אנחנו לא מחליפים את כל הדאטאבייסים הרלציונים שלנו ומעלים אותם לקלאוד, אלא את אותם דאטאבייסים שכבר יש לנו, איך אנחנו מנטרים דרך הענן, איך אנחנו יכולים לקבל את האלרטים ישירות בפלאפון, להסתכל עליהם, לראות את הגרפים, את הביצועים, במערכת אחת שבעצם מכסה את כל הדברים האלה ביחד. אז דבר ראשון, מכירים את הפרופייל. כמה אנשים פה דרך אגב DBA'ים בהרמת יד? מעולה, זה הרוב. כמה מכם אי פעם השתמשתם בפרופייל בהרמת יד? נכון? כמה מכם ממש צרופים על הכלי הזה, אין עליו, אין יותר ממנו, וכאילו אין לו גם מתחרים מן הסתם? אפס. למה? כי יש בעיות עם הפרופיילר. דבר ראשון, אני פותח אותו, אני מתחיל בלזהות את הבעיה. איפה הבעיה? מתחיל לחפש את הדוריישן, מחלק את זה באלף, זה רץ למטה, צריך לעשות פוסט, צריך לתאם עם התוכניתן, או עם הבן אדם שעשה את השאילתה, שחזור לשאילתה, להפעיל את זה מחדש, למצוא את ה-SPID, כל מיני דברים שמקשים עליי בעצם להגיע לבעיה עצמה. דבר נוסף, אותה שאילתה שחוזרת על עצמה בפרמוטציה אחרת, עם משתנים אחרים או עם קונסטנטים אחרים, אני לא מזהה בתור אותה בעיה. זאת אומרת, אני לא יכול לעשות איזשהו סוג של רובה לפי טמפלט או לפי הש, דברים כאלה. זה אחד מהדברים. Can't group similar queries. אני לא יכול לאחד אותם, אני לא יכול להבין כמה בפועל הדבר הזה לקח וכמה זה בפועל הולך לשפר לי. הדבר הבא, מי שמשתמש ב-SP-Execute-SQL, מי שמשתמש בכל הגרופינג של קרסורים, שהרבה פעמים זה אפליקציות מדף, הרבה פעמים זה in-house development, הם בעצם מאחורי הקלעים התוכניתנים בדאטה אקסס לר יוצאים איזשהו prepare statement, זה יוצר קרסר, ואחר כך הדבר היחיד שאני יכול לראות בפרופיילר זה איזשהו exit, SP-Exit-Prep, עם איזשהו מספר ופרמטרים, ואני לא יכול לחבר את זה עם השאילתה המקורית שזה יצר. הדבר הזה למשל, אי אפשר לקרוא אותו. הדבר הזה, אי אפשר לקרוא אותו. אני צריך, כדי לשפר את השאילתה, אני צריך להוציא את זה החוצה, ולפעמים זה 5 עמודי 4 שאני צריך להדפיס, לשנות את הפרמטרים, לשים אותם במקומות הנכונים, רק אז להריץ. דבר הבא, אני באמת לא יכול לעקוב אחרי prepare statements. אם אתם מכירים את הדבר הזה, יש SP-Prepare, שבעצם באאוטפוט שלו, זאת אומרת, בתוצאה של השאילתה, אני אקבל איזשהו מספר, ואחר כך עם המספר הזה או עם הקרסר הזה, אני אריץ עם פרמטרים שונים. אין לי דרך, מהרגע שיצרתי prepared statement 1, שרץ איפשהו בלמעלה בזמן הכרונולוגי, למצוא את ה-prepared statement הזה. למה? כי האאוטפוט של המספר שמזהה בעצם את הקרסר, הוא לא נשמר בפרופיילר. אז אני דרך לעקוב אחרי זה גם כן. מה עוד חסר לי לניתוח לפי ממדים? לעשות לראות בעצם איזה דאטאבייס הכי דומיננטי, או איזה דאטאבייס לעשות גרופ לפי אפליקיישן, לפי לוגין, לפי סרבר נאים, דברים כאלה. Additional required missing features, לשמור את הפרופייל לוקח ממש ממש הרבה זמן, אין אפשרות להשוות בין טרייסים אחד לשני. אם למשל שדרגתי את המערכת שלי, אם שדרגתי את ההארדוור, אם הוספתי קבוצה של אינדקסים, אם בכלל התוכניתנים שלי אמרו שעבר רבעון והגיע הזמן לשדרג את כל הסכמה, אין לי דרך להשוות אם פגעתי בפרוצדורה מסוימת, בשאילתה מסוימת, אם הסטטיסטיקות של SQL Server השתנו. אין לי דרך להשוות את הטרייס לפני ואחרי, לפי אברג'ים או לפי סאמים, כדי לראות אם באמת הייתה פגיעה או איזשהו שיפור, שזה משהו שמאוד מאוד חסר. אין לי דרך לתזמן את הפרופיילר, ואין לי דרך לתזמן את העצירה שלו. אני צריך להתעורר ב-2 בלילה כדי לעשות סטופ ידנית, שמור ואני בשביל הבוקר להגיע למשרד. מי כמונו מכיר את זה? הכל אתה יכול לעשות אבל עם טרייס. אתה יכול לעשות הכל עם סקריפטים, אבל עוד פעם, זה יתעסק עם סקריפטים. לא, כשאתה מוגדיר פרופיילר, אתה יכול לכתוב שתעצור בשעה ככה. נכון, אבל אתה לא יכול להגדיר מתי להתחיל.
לדוגמה. ומה שאני רוצה להציג לכם זה תוכנה פשוטה שפיתחנו שמתלבשת מעל הפרופיילר, שנקראת Q-Profile. המטרה שלה זה לעשות grouping, המטרה שלה זה לעשות dimensioning, המטרה שלה זה לעשות simplify, להוציא בעצם את השאילתות היותר מורכבות, להציג אותן בצורה מאוד מאוד פשוטה, ואני רוצה להציג לכם אותה. זאת התוכנה עצמה, היא מקבלת בתכלס או runtime, זאת אומרת אנחנו יכולים להפעיל אותה עכשיו מוניטורינג על איזשהו production server, או שהיא עושה load לאיזשהו SQL server trace או מקובץ, לא משנה. ואז מה שאני מקבל זה multi-dimensional search. דבר ראשון, אני יכול בתוך שאילתה, או כל שאילתה, להסתכל על השאילתה עצמה ולראות את המספרים המשתנים. זאת אומרת, מבחינתי אני מסתכל על טמפלט של שאילתה. אני יכול לעשות סתם לפי duration, אני יכול לעשות סתם לפי CPU, אני יכול לעשות לפי ה-event count, אני יכול לראות בעצם מה רץ הכי הרבה. כשאני מסמן כמה ביחד... אוקיי, למה? נדע, המצגת פשוט עושה את הכל, יפי. זה הכלי, נקרא Q-Profiler. אנחנו יכולים בעצם להתחיל פה איזשהו runtime מול דאטאבייס קיים, או פשוט לעשות load ל-SQL trace file, לעשות load לאיזשהו trace file שנשמר בטבלה וכדומה, לעשות load לכמה. כאשר אני עומד על איזושהי שאילתה, אני יכול לעמוד על שאילתה אחת, והיא בעצם תהיה template של שאילתות. היא לא תהיה רק אחת. כשאני אכנס פנימה, בוא נבחר אחת שיש לה יותר מאחד. אני אוכל בעצם לראות את הבאג'ים השונים ואת הקונסטנטים שמשתנים. אתם יכולים לראות פה למטה, למשל, שזה שאילתה אחת, והדבר היחיד שמשתנה זה המספר. אבל מה שנחמד פה זה שאני יכול לעשות גרופים לפי הכל. יש לי פה היררכיה של גרופי. אז פה בעצם לפי הבאג' טמפלט, אני יכול לעשות את זה לפי אפליקיישן, אני יכול לעשות את זה לפי אפליקיישן ואחר כך דאטאבייס, וככה אני יכול לראות בצורה היררכית את הממוצע. מה זאת אומרת? אני מכניס טרייס פייל שלם. אני עכשיו יכול לראות שאפליקציה סייז לוקחת לי 72% מהדוריישן, לוקחת לי 86% מה-CPU, וככה אני גם יכול לראות לפי טמפלטים, טמפלטים של שאילתות בעצם, שכל השאילתה הזאת לקחה לי, וזה בדרך כלל, זה משהו שקורה די הרבה, אני מסמן 4-5 שאילתות ראשונות, הופה, אני מטפל בהן, טיפלתי ב-55% מסך ה-workload. אז בעצם אנחנו יודעים להוציא את הכל החוצה, להוציא את הכל החוצה, להיות מסוגלים להסתכל על השאילתות עצמן בגרופ או בגרופים שונים. מה שזה נחמד בנוסף, אני יכול להסתכל לפי הטוטל או לפי האברג'. זאת אומרת, אני יכול לראות ששאילתה מסוימת או פרוצדורה מסוימת שחזרה על עצמה, פה אני יכול לראות בעצם את ה-event counting, אז אני אומר, סלקט מסוים, חזר על עצמו 11 פעמים, אני יכול לראות מה סך הכל הממוצע שלו, או כמה הטוטל שלו של כל אחד מה... אפשר להגיד מהפרפורמנס מטריקס. זאת אומרת, אני יכול לראות את הצווארי הבקבוק שלי באופן מיידי. אני לא צריך לחשוב על זה יותר מדי, אני לא צריך לנתח את זה, אני לא צריך כל מיני כלים חיצוניים בשביל לעשות את זה, זה עובד באופן מיידי, בעיקר כשאני משמש בזה ברנטיים. פיצ'ר נחמד נוסף שהוספנו, שזה כבר ה-DBA שיותר בטראסט, זה Find Indexes. זאת אומרת, התוכנה שלנו יכולה לבד, אם אתם מחוברים לסביבת QA, או אם אתם ממליצים גם לסביבת פרודקשן, פשוט תבחרו כמה וכמה מהסלקטים שאתם רוצים לשפר, כפתור מני Find Indexes, הוא הולך, סורק את הסכמה, מריץ אלגוריתם של אינדקסים, מריץ את האינדקסים עצמם, בודק ב-Execution Plan איזה השתמשו, מעיף את האחרים ומראה לך לפני, אחרי, ממש. בלי שאתה תצטרך לנתח את זה, בלי שאתה תצטרך להיכנס ל-Execution Plan בשום דבר. וזה עושה את זה בצורה מאוד מאוד מהירה ויעילה. הדבר היחיד שלפי דעתי מפחיד בתור DBA זה כשאני עושה את זה על סביבת ייצור. כי אני יודע שכרגע אני משחרר מישהו ליצור איזשהו אינדקס, יכול להיות על טבלאות פאקט מאוד מאוד גדולות, יכול להיות שזה גם ייקח הרבה מאוד זמן. אני לא באמת יודע. אתה תדאג שיתנסו אלינו, אחרת. מה? זה קורה עם הכלים האלה. בדיוק, בגלל זה אני עושה את הדברים האלה בלילה. אני מעדיף לעשות אותם בלילה, אני מתחבר מהבית כזה 10-11, מריץ, ואז בשבע בבוקר אני יודע שהכל יסתיים והכל בסדר. או שאני מקבל את ההמלצה, אני מריץ אותם בעצמי. אלה זה בסופר, נכון. אין הרבה שדרך אגב עושים 24/7, רוב הגיבויים הם בלילה, רוב המאינטננס הם בלילה וכאלה. ראי, זה אומר לאז'ור?
מה זה? זה תומך באז'ור? זה לא תומך באז'ור, לא. זה רק טרייספיילים פרידים או ריל טיים, זה תומך כמובן 2016, כבר 2017 אנחנו מדברים על התמיכה גם כן. פיצ'ר נכבד נוסף, זה היכולת שלי לקחת שני טרייסים או שני וורקלודים ולהשוות ביניהם. זאת אומרת, אני פשוט טוען את שניהם, עושה קומפייר, ואז אני יכול לראות האם הפרוצדורה הזאת מלפני חצי שנה נפגעה, האם היא השתפרה, האם יכול להיות שכמות המידע של טבלה מסוימת עבר כל כך הרבה שהסטטיסטיקות וההחלטות של האקסקיושן שלנו של אופטימייזר גם השתנו בהתאם לזה. אז כל הדברים האלה ועוד. הדבר הבא שאני רוצה לדבר עליו, והכלי הזה עולה רק $300. זהו? זה רק $300, כן. הוא נבנה על ידי ה-DBA בשביל ה-DBA. זאת אומרת, אני ראיתי את כל הדברים שהפרופיילר הרגיל לא יכול לתת, הצעתי את הרעיון, אחד, התחלנו לפתח אותו, ראינו שזה עובד ממש ממש טוב, רצינו להביא את זה לכמה שיותר אנשים, אמרנו, עדיף במחיר מאוד מאוד צור, פריסה שזה תהיה הרבה יותר גדולה, יש לו אלפי הורדות כבר בכל העולם. אז אם אני רוצה לבוא באז'ור, אני רוצה לעשות בקאפ ל... יש לנו מה? מה זה קימינטי? הנה, המשמעת. הוליסטי, מה אתה רוצה? אני לא מגביל אתכם, יש לכם טראייל חינם 21 יום כדי שתתמכרו, ואז תשלמו פה $300. $300 דרך אגב זה רישוי שנתי לכל הסייט. שנתי. לכל הסייט בארגון. זאת אומרת, אתם יכולים לשלם את זה, כמה סרברים שאתם רוצים? תגיד לי, אם זה חברת ייעוץ, זה $50. דבר לכוח. זה טוב שהוא פה איתי, כי אני לא יודע את הדברים האלה של מחירות. אתה לא אומר את זה של אקסטרנל? הדבר הבא שאני רוצה לדבר עליו זה Cure Optimizer. עכשיו, אני רוצה לדבר על משהו שהרבה מאוד DBA קשה להם איתו, שזה בעצם איך אנחנו משפרים ביצועים של שאיתות. אני אגיד לכם את הגישה הרגילה, הגישה הרגילה שגם אני עושה, אני DBA כבר 17 שנה, מגיל 18, אני בוגר במר"ם, הייתי אחראי על כל דאטאבייס של חיל הרפואה תקופה. זה פשוט להגיע לאיזשהו לקוח חדש. או אצלכם זה אין-האוס, להסתכל על השאילתות שהכי כואבות, להריץ משהו כמו Clear Trace, Profiler, למצוא את השאילתות הכואבות, ולהתחיל לעבוד עליהן אחד-אחד. שזה מה שאנחנו עושים, זה כיבוי שריפות נקרא, נכון? זה קורה לנו בערך 10 פעמים בחודש, לפעמים זה קורה לנו גם באמצע הלילה. עכשיו, Workload Tuning בא ואומר משהו אחר. הוא בא ואומר, אני רוצה להסתכל על כל ה-Trace file שלי, על כל ה-Workload, משהו שמייצג, באופן חד זמני באחד גדול, חבילתי. למה? כי אם אני יוצר אינדקס על בשביל שאילתה מסוימת, יכול להיות שבשביל שאילתה אחרת האינדקס הזה פוגע. או שהוא פוגע לי באפדיטים, הוא פוגע לי בדליטים, הוא פוגע לי באינסרטים. יכול להיות שאם אני אגש ואצור עכשיו 20 אינדקסים שונים שמתאימים ספציפית לשאילתה מסוימת, לשאילתות מסוימת שאנחנו מנסים לשפר, הם יפגעו לי בהרבה מאוד דברים אחרים. כמו למשל באינסרטים, אפדיטים ודליטים וכדומה. ה-Workload Tuning בא ואומר, אני רוצה עכשיו לקחת X זמן מהפרודקשן שלי, לראות בפועל מה כל ה-Workload, כולל הריפורטים שרצים בלילה, כולל הבאצ'ים שרצים מדי פעם, כולל הכניסה של כולם בשמונה בבוקר שמעמיסה על המערכת. וכשיש לי את ה-Workload הזה, את ה-Trace-File הזה שמייצג, אני מזין אותו למערכת שעושה לי את כל הניתוח. מה היא עושה? היא מוצאת לי re-rating, היא מוצאת לי אינדקסים. היא עושה לי, נגיד יש לי אינדקס ABCD ואינדקס ABC, היא מצמצמת אותם ל-ABCD בלבד, בהתאם לכל מיני החלטות. למשל, אם D הוא אינטג'ר והוא לוקח רק 4 בתים, אני ארצה לשים אותו באותו אינדקס, אבל אם D הוא בכלל אינברגר 200 עם ממוצע של 100 והוא יגדיל לי פי 10 את האינדקס, יכול להיות שאני אבחר לפצל אותם. האלגוריתם של האינדקס נכתב על ידי MVP של מייקרוסופט, שהוא אחד מהרבנים מומחים במייקרוסופט בעולם שנקרא עמי לוין, לפני 4-5 שנים. אני זה שיישמתי אותו, בגלל שאני גם DBA וגם תוכניתן. הרצנו את זה בחברה שנקרא DBSOFIC. הגענו להצלחה מסחררת. הקושי שלנו היה בלהגיע לכל ה-DBA שמפחדים שמשהו כזה הוליסטי יצמצם להם את העבודה. הקושי השני היה בזה שהתוכנה רצה פעם בהרבה זמן, זאת אומרת, אתה תריץ אותה בדרך כלל, מכיוון שאתה מריץ אותה על הכל, אתה תריץ אותה איפשהו בין פעם בחודש לפעם בכמה חודשים. בעלות גרסה, בשינוי סכמה, דברים גדולים כאלה. והתוכנה רצה בצורה כזאת. אנחנו לוקחים דאטאביס בצד, טסט, שלא רץ עליו כלום. לוקחים את ה-workload ולוקחים עותק של הפרודקשן שמתאים ל-workload הזה. אנחנו נותנים לה לרוץ איפשהו בין 3 שעות, לפעמים זה אפילו 10 ימים, תלוי מה הגודל של ה-workload. היא לבד עושה בייסליין, מריצה את כל הטרייספייל שנתת עם כל ה-workload, כדי שהיא תדע עם מה היא מתחילה.
על הארדיסק הזה, עם ה-CPU'ים האלה, בזיכרון הזה, ואז היא מתחילה בעצם להריץ אלגוריתמים, בודקת את כל הוויואים, כל האינליינים, את כל הפרוצדורות, בודקת בפועל איזה פרוצדורות נקראו מהטרייס, ונותנת, מתחילה לתת בעצם איזשהו פריוריטיזיישן, מה יותר חשוב לי, מה פחות חשוב לי, אם הריצו לי את השאילתה הקצרה הזאת מיליון פעמים, והריצו את הגדולה הזאת פעמיים, האם אינדקס של הגדולה יפגע בקטנה, כל מיני דברים שה-DBA בחיים לא יוכל להגיע אליהם. כל מיני רירייטים קטנים וגדולים שאנחנו יודעים ב-100% שמה שהם עושים זה משפרים. היא מריצה את הכל 4 פעמים. למה? פעם ראשונה היא מריצה את כל האינדקסים ורירייטים, פעם שנייה היא בודקת באקסקיושן פלנים החדשים של הטרייספר, של הוורקלוד שהרצנו, איזה אינדקסים השתמשו, כמה זה שיפר, מה היחס של רבים לרבים, האם האינדקס הזה השתמשו בו 10 שאיתות, האם אחת מהשאיתות נפגעה, ואז היא מריצה את הכל, מוחקת אינדקסים שלא השתמשו בהם, או אינדקסים שפגעו, מריצה את כל הטרייספר שוב פעם. 4 פעמים. במילים אחרות, היא עושה פילטר על פילטר על פילטר, בסופו של דבר מה שיוצא לך ל-DBA, זה דוח אחד מאוד מאוד גדול, שאני רוצה להדגים לכם, אחד מהלקוחות שלנו אישר לנו להציג את הדוח שלו. בעצם אנחנו מקבלים לדאטאבייס שלו קוראים ברסטינג. רואים שיש פה 4 טאבים. אתם רואים פה? גם אלה מאחור? מאוד קשה. מאוד קשה, אז אני אציג לכם. יש פה 4 טאבים. יש אופטימיזיישן ריזולט, שזה בעצם מה השתפר לי. יש לי before optimization, after optimization, ו-production trace. ה-production trace בעצם ממש ממש דומה למה שראיתי לכם לפני זה. איחוד של השאילתות הכי קשות, כמה אחוזים הם לוקחים לי מהדוריישן סך הכל, איך שאנחנו מכירים את זה מהעולם שלנו, בדרך כלל 10-15 שאילתות ראשונות תופסות לנו משהו כמו 80% מהדוריישן, 80% מה-CPU, 80% מה-physical reads וכדומה. מה שנחמד פה, זה כשיש לי את ה-optimization result, אני יכול לעבור אחד-אחד ופשוט להסתכל. למשל במקרה הזה, יש לי פה איזשהו קרסר אופן, למטה גם יש לי טאבים, אני יכול לראות, אוקיי, השאילתה הזאת לקחה לי 81%, שיפרו לי ב-81%, זה היה לפני, 31 דקות בסך הכל, כי אני יכול לראות שהיא רצה 134 פעמים, זה מספר אקסקיושנים. אם אני רוצה, אני גם יכול לראות את הסקריפט שלה כמובן. בסקריפט טמפלט אני אראה בעצם את הדברים בלי המרקרים עצמם, בלי הקונסטנטים עצמם, אבל לבד אני יכול לראות דוגמאות. כל אחת מהדוגמאות האלה רצה מהמערכת. עכשיו, אצלי באופן חשוד אני מסתכל ואני אומר, אוקיי, איך זה הגיוני שהוא הריץ את אותו דבר 10 פעמים? יכול להיות שהתוכניתן בעצם הריץ את אותה שאילתה 10 פעמים בדיוק. יכול להיות שזה מקום בכלל לשמור משהו כזה בקש. יש לי פה איזושהי קריאה לאיזושהי פונקציה שאני לא מכיר. לא משנה. כשאני מסתכל על זה, אני יכול בעצם לראות את השיפור. ממה השיפור קורה? עלות תועלת. 90% מהשיפור קורה מאינדקסים, מולטי-קולמד אינדקסס חדשים שהמערכת ממציאה ונותנת לי. 10% מהשיפור יגיע גם מרירייטים. השיפור הכי גדול מגיע מהשילוב של רירייטים עם אינדקסים. כי הרבה פעמים, בהתחלה, כשבונים מערכת, אז זה לא דווקא DBA, נכון? זה לא DBA שכותב את זה, ולא דווקא DBA שידע TSQL או Application DBA, בדרך כלל זה תוכניתנים. ותוכניתנים לאו דווקא יודעים שאי אפשר לשים עמודה בתוך פונקציה כי אי אפשר יהיה להשתמש באינדקס. אז רירייטים באים ואומרים, אוקיי, אני אוציא את כל העמודות החוצה, אני אשכתב את זה בצורה מאוד מאוד חכמה, אני אכתוב יוניינים במקום אורים, אני אבדוק בכלל איזה סטטיסטיקות יש, והם עושים את השילוב הכי הכי טוב. לדוגמה, בואו נסתכל פה על הדבר ששופר הכי הרבה. זה ירד מ-7.5 שעות ל-7 שניות. וזה משהו שחזר על עצמו 2219. למה? בגלל אינדקס אחד. שני אינדקסים, אני יודעת, שלא נורא. שני אינדקסים שיצאו על הזה, ובגלל שאנחנו DBA, אם אנחנו נמצא בכלל להסתכל פה על ה-Execution Plan, אני יכול לראות את ה-Execution Plan לפני ואחרי, אני יודע שאתם רגילים לגרפיקה של SQL Server, אפשר גם להוציא את ה-Execution Plan בטקסט. אז הולכים פשוט לראות, להסתכל פה על לפני, לחפש פה, למרות שכבר המערכת עשתה את זה, ואתם תראו שיש פה שני אינדקסים חדשים שמתחילים ב-MSTIX, שזה הסטנדרט שלנו, בעצם ששיפרו את הדבר הזה. עכשיו, אין ל-DBA את היכולת לעשות את כל זה. אין לו דרך לעבור על כל ה-workload, אין לו דרך להסתכל ולהגיד, זה בכלל פרוצדורה, אני אכנס לתוך הפרוצדורה, אני אנתח את כל השאיתות שקורות בתוך הפרוצדורה, אם יש view, אני אקח את הטקסט של ה-view, אני אשים את זה בתוך השאיתה עצמה, כדי שאני אוכל לראות אם יש אינדקסים שיכולים להיות מדרגות שונות, פשוט אין לנו את היכולת לעשות את כל זה. עכשיו, הכלי הזה,
בתקופה שאני התחלתי, בשנה שנתיים הראשונות, כשהרעיון עלה, ואמי בא אליי, כאילו, ה-MVP, ואמר לי, הוא הביא אותי בדיוק מחול, הוא אמר לי, ראה, יש לי רעיון מטורף, אתה לא תעוף על זה. אמרתי לו, נהדר, בנינו, עובד. עכשיו מה? למי זה מיועד? ל-DBA. DBA, אתם זוכרים את השיחה שליאור עשה בבוקר, מה הוא אמר? אנחנו מפחדים. ממה אנחנו מפחדים? שיקחו לנו את העבודה, אנחנו מפחדים שדברים עובדים מהר מדי. אבל אני יכול להגיד לכם בתור DBA, העבודה אף פעם לא נגמרת. הטאסקליסט אף פעם לא נגמר. הדבר הזה זה רק עוד כלי, ומה שנחמד זה שזה כלי שאני יכול להראות למנהלים שלי. זה כלי שאני יכול לעשות סקרין שוט ולהגיד לו, תסתכל איך שיפרנו את זה מאלף לבית. הנה הצווארי בקבוק שלי. הנה, בשביל זה אני צריך עוד שני DBA בצוות שלי, כי תסתכל כמה דברים במקביל אני צריך לשפר פה. ובואו, אני רוצה לראות לכם נגיד ריגייט אחד של התוכנה. בואו נבחר איזה משהו. זה נקרא User Defined Function Code for Row Set. אז יש לו פה איזושהי קריאה. והוא פשוט לוקח את הקוד מתוך ה-SQL Divide. אתם יודעים, בשביל פרפורמנס אנחנו יכולים גם לפגוע בכל הערכים של re-write ודברים כאלה, במידה ויש לנו איזושהי בעיה. ופשוט עושה את זה אינליין. לוקח ואומר, תקשיב, יש לך את האפשרות, אם אתה רוצה, לשנות בביו את זה ולעשות את זה אינליין, זה יהיה הרבה יותר מהיר. בואו נראה משהו אחר. הנה, יש לו פרפורמנס, Performance Enhancement for Table Join. דרך אגב, יש פה ב-Recommendation Details, זה יהיה ממש כתוב, Query References Table, which is joined to other tables, this is likely a semi-join. אז הוא אומר לך, במקום לעשות את ה-join רגיל, מה שאתה יכול לעשות זה semi-join, לעשות select null אם exists. עוד פעם, בדקתי שזה משפר לך את זה, עוד פעם אני יכול להראות לך את השאיתות, איפה זה משפר וכמה זה שיפר לך. עכשיו, כמובן, שיש פה יחס של רבים לרבים. מה זאת אומרת? אני בדרך כלל, כשאנחנו מריצים את זה אצל לקוח, אני בא ואני אומר לו, תקשיב, תסמן לי את כל מה שהשתפר, ובדרך כלל זה די הרבה, למטה יהיו גם כאלה שקצת נפגעו, לוקח את כל אלה, הולך ל-recommendations, אתה רואה לו פה, אתה רואה, create indexes, לוחץ. עכשיו, script, עושה לו select all, וואלה. כל ה-create indexes שאני רוצה לבדוק במקום אחד, אם אני רוצה לעשות להם drop, יש פה reverse script, כל הדרופ שלהם. אותו דבר, re-rating. re-rate של הפרוצדורה, דרופ של הפרוצדורה. בתור DBA אני רוצה לעשות apply לכולם, אוקיי? יש פה גם פיצ'ר שאומר, אתה יודע, תעשה לו apply, תעשה לו accept, תעשה לו deploy. זה פיצ'ר שלפי דעתי הוא של מרקטינג, רצינו להראות למין, אני יכול עכשיו בלייב לעשות לך את הקריאייט הזה. אני בתור DBA מעדיף להחזיק את השליטה ואת הבעיניים שלי ואת הסקריפטים אצלי. מתחת לאף שלי, אצלי. לא בקלאוד, לא בשום מקום אחר. זה כאילו ממש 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 על רגל אחת workload tuning, שהתפיסה פה היא לא שיפור של אחד אחד, אלא תפיסה של אני רוצה לשפר את הכל ביחד. מכרנו אפילו ל-BMW רישיון לכזה דבר, זה היה לפני בערך שש שנים, זוכר רמי הלך, שם עניבה, אמר לי אני לא מאמין שבחול אנשים בהייטק צריכים להתלבש יפה, הלך, צחק עליהם קצת, זה היה ממש ממש מגניב. והדבר הבא שרציתי לדבר עליו זה בעצם ה-Cloud Services. עכשיו, מה זה אומר Cloud Services? אני לא רוצה שאף אחד יפחד שמעבירים עכשיו עוד פעם את השליטה, כי אנחנו אומרים Cloud, Security פתאום, איך הדיבורים שלי יהיו, האם הסקריפטים שלי יוכלו לראות שם, האם הפרוצדורות יתמכו בכל הדברים שם, זה ממש לא זה. האקספרט ה-Cloud Services, אני אראה לכם את זה קודם, זה בעצם איזשהו agent שיושב בתוך האינטרנט שלנו, האג'נט הזה מתחבר ופשוט שולף, הוא שולף ב-WMI והוא שולף מה-DMVs, סטטיסטיקות של SQL Server, הוא שולף שאילתות מסוימות שחוזרות על עצמן, CPU, כל דבר שאנחנו רוצים ואפשר במובן גם לבחור, בערך פעם בדקה, ועושה סנאפשופים מכל אחד מהדאטאבייסים שלנו. הוא בצורה חד-כיוונית מעביר את זה ל-shared או local cloud environment, ה-shared זה בעולם האינטרנט, הלוקל זה אם יש לכם בעיה של סקיוריטי כמו אתם בנק או משהו כזה, אנחנו יכולים לעשות לכם התקנה לוקלית של הקלאוד אצלכם. משם אתם יכולים להסתכל על זה ולנתח את זה, זה read only, אתם לא יכולים לגעת ב-SQL Server, אתם לא יכולים לבצע כל מיני דברים. כל מה שאתם רוצים לבצע ולנהל זה מתוך המכונה הזאת. ויש לנו אינטרפייס לזה, זה אינטרפייס שנקרא Easy Manage, מכירים אותו כבר הרבה מאוד שנים, משתמשים בו הרבה מאוד לקוחות. יש לנו יותר מ-700 לקוחות רשומים, יותר מ-100 רשומים כבר למערכת הקלאוד, שהיא יחסית חדשה. זאת אומרת, זה משהו שיצרנו בשנה האחרונה, ואנחנו רק עובדים על לשפר אותה. אז אני רוצה להראות לכם למה בעצם עשינו את זה. דבר ראשון, הקלאוד שלנו יושב עם קואופריישן עם הזור. מה זאת אומרת?
אנחנו עכשיו עובדים על לאפשר לכם לגבות ישירות לקלאוד. זאת אומרת, במקום גיבוי רגיל מקומי, יהיה לי גיבוי רב מתקני, שאני יודע שלא משנה אם עכשיו נפלה פצצת אטום אצלי במשרד, שזה יכול לקרות בישראל, יש לי איפשהו בענן באז'ור עוד גיבוי שלם, מוצפן, ב-SFTP, שאני יכול תמיד להוריד אותו ולהשתמש אותו, שישתמש בו, והוא ל-21 יום קדימה. מה שנחמד זה שהג'ובים שלנו הם אוטומטיים. יש פה אוטומיזציה מטורפת, גם של גיבויים, גם של מיינטננס, ואוטומטית הוא יעלה כבר לקלאוד. זאת אומרת, אתה תקבל את הגיבוי הרגיל שלך מקומי, פלוס גיבוי שהוא יעלה גם לקלאוד. אתה יכול להסתכל על השרתים שלך בכל מקום, אתה יכול לקבל את האלרטים ישירות לטלפון שלך, אתה יכול לקבל את האלרטים ישירות לתיבת אימייל שלך אם אתה רוצה. הכל סקיור לגמרי, אין דרך שמישהו יכול לקבל את הנתונים שלך, הכל יושב בשרת אחד מרכזי, וכל יוזר יש לו את היוזר והסיסמה שלו, ומה שנחמד זה שאפילו אם חס וחלילה משהו קורה, אין גישה לדאטאבייסים שלך. זאת אומרת, אף אחד לא יכול לגשת לנתונים עצמם, הדבר הזה הוא חד כיווני. אז זה סקיור לגמרי. עוד סיבה זה שאנחנו עובדים בצורה שלא רק שיש לנו מוצרי תוכנה, אלא יש לנו צוות של DBA. אנחנו יותר מ-20 אנשים בחברה, וחצי מהאנשים יושבים באיזשהו open space ועושים מוניטורים לכל הדברים שהם רואים בקלאוד. הם מזהים לפני שאתה תזהה שיש לך שאיפות בעתיות מסוימות, הם שולחים לך אימייל אם ראינו אתמול בלילה פעילות חריגה, שני הדברים. אתה רק צריך להגיד אם אתה רוצה שאנחנו נטפל בזה, או שאתה תטפל בזה בעצמך. יש לך ריפורט דו-יומי, או יומי, או חודשי, שפשוט מראה לך את הסטטוס של הכל, עם גיבוי מסוים נדפק. אם נגמר לך מקום באחד מהכוננים, אם עומד להיגמר לך מקום באחד מהכוננים. הכל קונפיגורבילי, ואתה יכול לראות את הכל דרך מערכת הקלאוד. שדרך אגב, אני רוצה להציג אותה, אבל החיבור פה הוא ממש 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 חלש. אז אני אנסה. הנה. אתם רואים את זה, נכון? כן, יופי. בואו נבחר לקוח שאנחנו יודעים שהוא סבב מזה שאנחנו מראים אותו. אז דבר ראשון, ברמה של כל לקוח, אני יכול לראות את השרתים עצמם. השרתים פה למטה, אני יכול לראות כמה ג'יגה מתוך כמה ג'יגה, כמה זיכרון, כמה CPU שלו כרגע, וזה ממש סנפשוטים שנלקחים כל דקה. אני אכנס לשרת מסוים, אני יכול להסתכל ולראות את הסטטוסים של הסרוויסים שלו, האג'נטים, האם כרגע יש בלוקים, ה-CPU שלו, הזיכרון שלו, כל הגרפים שהם ממש ממש אקטיביים, או ממש להיכנס לכל אחד מהדאטאבייסים. כאשר בכל אחד מהדאטאבייסים, עוד פעם, אני יכול לראות כמה הסטורג', האם יש לי עכשיו עליו איזשהם וורנינגים, או משהו שממש ממש בולט, עוד שנייה אני אראה לכם את זה. מבחינת פרפורמנס, שזה דרך אגב מסך שרוב הלקוחות שלנו הכי אוהבים, יש לי פה את האפשרות להסתכל על ה-CPU, disk reads, disk writes, ממש לראות את הכל איכשהו עכשיו, waiting ב-live, ה-memory שלי ב-live, אבל הרבה מעבר לזה, אני יכול לראות איזה active sessions כרגע, וכמובן לקחת את הטקסט שלהם או להסתכל ולראות כמה הם לוקחים, איזה waiting יש לי, מאיזה קטגוריות, שאילתות, מעקב אחרי TMDB, וכמובן אחד הדברים הכי חשובים, בלוקים. היכולת שלי להסתכל בזמן נתון על טרנזקציות פתוחות ארוכות, על בלוקים שקורים בכל רגע ורגע מה שנקרא. בואו נסתכל למשל על warning-ים. יש לקוחות שמה שהם רוצים זה לראות בעצם עבור כל שרת איזה וורנינגים מסוימים. עכשיו, כל הדברים האלה אנחנו יכולים בקלות להגדיר, אפשר להגיד בתוכנה שנקראת Easy Managed עצמה, שהיא זאת שיושבת פה, בסינגל אנג'ינט משין, שאנחנו מבקשים שזה יהיה מכונה לבד, יש עליה SQL Server, ושם בעצם נשמר כל הנתונים שחלק מהם מועתקים לקלאוד. למה? כי אתם עליהם אולי לא תרצו להעלות את כל הדברים לקלאוד, אתם לא תרצו את שרתי הדב שלכם, אתם לא תרצו את שרתי ה-QA שלכם סביר להניח, אתם בדרך כלל תרצו את שרתי הפרודקשן. אז סאבסט של הנתונים שיושבים כאן מועתקים לכאן. ופה יש את האג'נט המרכזי. עכשיו, בתוכנה החדשה, בגרסה שעכשיו אנחנו מוצאים, שבה גם יש גיבויים ישירות לענן, על כל אחד מהשרתים שלכם יש סרוויס מאוד מאוד קטן שיודע לתקשר ישירות עם IP מאוד מסוים בשביל להעתיק את הקבצי SFTP, אפשר להגיד, את כל הקבצי גיבוי של מוצפנים. למה? כי אם הם יצטרכו לעבור דרך המכונה של האג'נט, זה פשוט ייקח הרבה יותר זמן וזה יעמיס על הרשת הפנימית שלכם. אז עדיף לנו שפה יהיה מנוהל, אפשר להגיד, עם Easy Manage, כל אחד מהאחרים שרוצים לגבות גם של גיבוי SFTP ישירות לענן. נהדר. אז אנחנו יכולים להסתכל פה בעצם לראות את הג'ובים שלנו מרחוק, הזמן האחרון שג'וב מסוים רץ, אם ג'וב מסוים הצליח, מתי הפעם הבאה,
והכל בעצם ב-reach of hand, מה שנקרא, ישירות מהפלאפון. עכשיו, בתור DBA, אני יכול להגיד לכם שהדבר הזה פשוט שינה את הדרך שבה אנחנו עובדים. אנחנו כל הזמן מחוברים, יש מסך אחד גדול במשרד של גודל של איזה 40 אינץ' שכל החבר'ה שלנו פשוט מסתכלים עליו כדי לראות אלרט מסוים שקפץ. מיידית, תוך שתי דקות אנחנו יכולים לטפל בזה. הריפורטים של הבוקר הפכו להיות הרבה יותר, אפשר להגיד, ארוכים. יש לנו עכשיו 70 לקוחות שמחוברים לענן, ואנחנו יכולים פשוט לעשות סטטיסטיקות, להסתכל. הוא משתמש במערכת מסוימת ERP, הוא משתמש במערכת אחרת של ERP, אני יכול להשוות בין המערכות ממש ולקבל אפילו עוד יותר נתונים על זה. יש פה capacity planning, כמה storage אני משתמש עכשיו, כמה storage אני צריך להשתמש בעתיד, אוקיי? כמה האינדקסים שלי תופסים, האם אני צריך בכלל לפצל אותם או לא לפצל אותם, איזשהו חיזיון של תאריך יעד שבו ייגמר לי המקום בכונן C לפי הגדילה שאני, הסטטיסטית שראיתי בשבוע שבועיים האחרונים. זה ימנע ממני את הבעיות, כי אתם יודעים, מדי פעם יש את הבעיה הזאת שנגמר מקום, אפילו, אני לא מאמין שאני אומר את זה, כן? אני כבר פה 20 שנה, פעם לא היה לנו דיסקים של טרה שאתה יכול לקנות בחנות הפינתית ב-300 שקל. היום עדיין נגמר המקום, למה? כי אנחנו לא שמים לב, כי לא כתפגנו אלרטים כמו שצריך, כי אנחנו די מזניחים את זה, מה שנקרא. אז זה בעצם פתרון הענן. אנחנו רואים פה בעצם, אם לקוח מסוים יכול לראות את כל, את כל השרתים שלו, ובתוך כל שרת אני יכול לראות את כל הדאטאבייסים ואת כל האלרטים שלו, אני יכול לראות את כל הפרפורמנס, וייטים זה בין הדברים הכי חשובים, שאילתות שכואבות, ופה השאילתות יש לכם את הבחירה בין השאילתות שמגיעות כסטטיסטיקות מהדין פיז, או שאתם יכולים מהאשכרה להפעיל טרייס, מהקליינט של איזי מנג' והטרייס עצמו יביא לכם נתונים כמובן, כמו שאתם יודעים, הרבה יותר מדויקים. למה? כי הוא שומר variables בגלל שהוא עושה את הסטטיסטיקות, כי הוא עושה בעצם ועושה גרופים של טמפלטים עם טכנולוגיה שלנו וכאלה. ובעתיד אנחנו גם נוסיף המלצות אינדקסים. המלצות אינדקסים זה פשוט, זה משהו שהרבה יותר מורכב. אתם יודעים, כשבנינו את האלגוריתם של האינדקסים הבנו שלא רק שאנחנו צריכים מידע על הסכמה, אנחנו צריכים מידע על שאר הפעילות שיש על הטבלה המסוימת, אנחנו צריכים לדעת כמה אינסרטים מול כמה סלקטים יש, אנחנו צריכים לדעת את הסטטיסטיקות על כל אחת מהעמודות, אני צריך לדעת את ה-clustered index, אני צריך לדעת איפה העמודה, אם זה range predicate, אם זה equal predicate, אם זה between, ולהתחיל לשחק עם זה, כאילו יש פה משהו שהוא הרבה הרבה יותר מורכב, אז אנחנו אשכר צריכים לשים agent על איזשהו שרת, כדי שהוא יעשה סריקה של כל הסכמה. יש שאלות עד פה? כולם מבינים? לא מסובך. כשאתה אומר את זה, זה לא מסובך. תודה כפרה. אז בעצם, מה אנחנו נותנים ב-Cloud Services שלנו? היכולת שלנו להגדיר Alert Configurations ממקום מקומי אצלנו בחברה, לבחור איזה שרתים אני רוצה לנטר בתקשורת שלי או בנטוורק עצמו שלי, לראות את כל ענייני הפרפורמנס, ופה אנחנו בעצם מציגים את מה שאתם רוצים, כל ה-WMI, כמה טרנזקציות היו, כמה זיכרון נלקח, את כל השאילתות ואיזה שאילתות הכי כבדות, שזה מה שהכי חשוב, ריפורטים שיכולים להיות מוגדרים יומיים, חודשיים, ריפורטים שאנחנו נוציא ואנחנו נעבור עבורכם, או ריפורטים שאתם תקבלו ישירות לאימייל שלכם כל יום. Real-time monitoring, שזה בעצם החבר'ה שלנו שעוקבים אחרי זה, ומה שדיברתי בעתיד זה גיבוי ישירות לענן ו-shared environment. ה-shared environment זה משהו חדש, שזה יותר ל-SMBs, שהם לא רוצים בכלל להתקין קליינט מקומי. הם רוצים להתחבר, אפשר להגיד, אלינו ישירות. יש לנו שרת בענן, שיהיה מיועד לכל הלקוחות הקטנים, שיתנו לנו גישה ויפתחו קריאות ישירות של WMI ול-SQL Server שלהם כדי לאסוף סטטיסטיקות. אני חושב שזה פחות סקיוט, אבל זה יותר מתאים ללקוחות כאלה שיש להם בדרך כלל שרת אחד, או שמריצים רק אתר אחד ומשהו כזה. עכשיו, למה בעצם אנחנו נרצה להשתמש במערכות האלה, ב-Easy Manage וב-Easy Manage Cloud? דבר שם זה פשטות. אני יכול להראות לכם שחלק מהלקוחות שלנו, יש להם כל כך הרבה שרתים של SQL Server, שקשה להם, אפילו ה-DBA יש להם לעקוב אחרי השרתים שלו, קשה להם להריץ את כל הסקריפטים ואת כל האלרטים ולעקוב, בדרך כלל משהו שמגיע אלינו, זה מגיע אלינו בתור כיבוי שריפה. זאת אומרת שרחל מחשבונאות מתקשרת לסיסטם ואומרת, תקשיבו, השאילתות שלי רצות מאוד מאוד לאט, ואז בכלל הסיסטם בודק שהשרת בסדר, אז הוא מעביר את זה ל-DBA. פה אנחנו מטפלים במניעה, אנחנו מוצאים את כל הדברים האלה לפני. והיכולת של Easy Manage שהתחיל בכלל בתור כלי, שאיזי, כאילו לא סתם קורא לו איזי, המטרה זה לקחת משהו ש-DBA מתקדם ו-DBA זוטר ואפילו איש סיסטם עם ראש גדול יכול לנהל בקלות. הוא יכול לבחור הרבה שרתים, הוא יכול ביחד עם כל השרתים האלה לבחור איזשהו maintenance plan, ממש בקלות.
הוא יכול לבחור כמה שרתים ולהגיד, אוקיי, מעכשיו כל יום גיבוי יומי. אוטומטית התוכנה מאחורי הקלעים תלך תיצור ג'וב, אוטומטית היא תדע להבדיל לכל שרת איפה הגיבוי האוטומטי מתבצע, וגם אם אתה רוצה גיבוי במקום אחר, אז אתה יכול גם לסמן את זה באופן פרטני. זאת אומרת, היא תוכנה שאמורה לנהל כמה שיותר שרתים במקביל, כמה שיותר שרתים אפשר להגיד ביחד. היא יכולה לתת לנו מעבר לזה בלוקינג, היא יכולה לתת לנו ריפורטינג, אנחנו יכולים להגדיר בצורה דינמית כל מיני אלרטים שלא קיימים על ידי סקריפטים, אנחנו יכולים להסתכל על מנג'מנט סנטר כדי לראות גיבויים, אנחנו יכולים להגדיר DR במקום, DR פשוט, בלי סקריפטים, בלי שום דבר, לבחור שני שרתים מנועדים שלנו ולהגדיר ביניהם בין זה לזה, מעכשיו אני רוצה שאתה תעתיק את כל הלוגים שלך לשם, תבדוק, תעשה לו ריקאבר. והדבר הכי חדש כמובן זה ה-Cloud Backup Console שאנחנו יכולים לגבות ישירות לענן מהקונסולה שלי. אני יכול לעשות את זה ג'וב שמגבה ישירות לענן, או שאני יכול לעשות את זה ידנית פעם בכמה זמן. שאלה, מה ה-Cost.io, יש איזה קוסט, יש לך סרוויס שתבל עם הדאטה, יש לך איור בין הדאטה-בייס לבין המערכת. יש איזה קוסט מסוים שתבלו אותו בדאטה. זה מאוד תלוי במערכת. זה כמו, אתה יודע, פרופיילר למשל, הקוסט שלו הוא בערך 3%, נכון? וזה מאוד תלוי, כאילו, הגדרת לו פילטרים, לפעמים תוסף פורשת בין רשת. שאתה בין רשת לרשת. נכון. בחלק מהשרתים שאנחנו רואים הרבה יותר פעילות, בגלל שאנחנו שולפים את השאיטות שלהם, אז הקוסט איי הוא יותר גדול מאשר באחרים. אצל רובה, מכיוון שאנחנו קוראים פעם בדקה את כל ה-WMI ואת כל השאיטות, זה לא כזה גדול. אבל אלה שהם הרבה יותר כבדים, זה יותר גדול. מעבר לזה, כאילו, אם יש אנשים ששמים את התוכנה שלנו, את האיטים שלנו, על שרת פעיל, וזו הטעות הכי גדולה, אפילו שאנחנו לא ממליצים את זה, אז הם לא מבינים למה עמוס להם, כאילו וואלה, כי אייג'נט מתחפך עכשיו ל-20 שרתים שונים כל דקה, עכשיו כמה שאילתות הוא מבצע וכמה הוא כותב לריפוזיטורי שלו, ועוד הוא שולח את זה לענן אצל הרבה מאוד. אין מספר אחד שאני יכול להגיד לך. יש אוברד, האוברד הוא לא כזה גדול. אנחנו לא מתחברים ולוקחים מ-SQL Server יותר ממה שאנחנו צריכים, אנחנו לוקחים מה-WMI, שזה ממש חוסך. כי יש הרבה יותר סטטיסטיקות ב-WMI שאפשר להבין מה-SQL Server, אבל אז אני מעמיס על ה-SQL Server עצמו. ואנחנו מנסים להימנע מזה. במילים אחרות אנחנו מנסים להיות שקטים. כמובן שעם השנים, אנחנו כבר די הרבה שנים בשטח, 13 שנים, התוכנה הזאת השתפרה, היא לא שם גרסה 5.1. בגרסה אחת היה אוברד יותר גדול, ואז בסופו של דבר עברנו לאג'נט שפתאום קרה הרבה פרפורמנס, ואז עוד פעם גל של ביצועים. אבל תדאג, כל מקרה לגופו. יופי, טוב, עוד שאלות? הכל מובן? כן. בוא נגיד שזה נראה מקסים שמציגים את זה בעקולות והכל. הבעיה שלי זה עם העצמאות שלה, עם היכולת של התוכנה הזאת לבוא ולעשות דברים שאני לא מודע אליהם. שאני לא שולט בהם בצורה 100%. אתה מדבר על איזי מנג' או שאתה מדבר על אלה שהצגתי לפני זה? אלה שהוצגתי לפני זה. אוקיי, כמו מה, ממה אתה מפחד שהיא תעשה לבד? כמו זה שהיא מחליפה אינדקסים, מורידה אינדקסים, עושה כל מיני קסמים ש... זה מפחיד. גם אם זה תענוג וזה עובד 100%, אצל זה שאני מאבד שליטה על המצוות, אני לא באמת... אתה לא צריך שליטה. תקשיב, כשאתה מדבר על ה-Q פרופיילר... הבעיה שיש לך דאטה בשביל ג'יגה, והאדוור שלך, הוא עושה הרבה אינקלודים, ואז אתה מגלה שהתרגה שלך פתאום משתי ג'יגה, כי חצי מזה דאטה בשביל ג'יגה הכל אינקלוד. יכול מאוד להיות, אבל אתה פה מנסה לקאברינג אינדקס, זה חלק מהאסטרטגיה של שיפור. הוא לא ילך ויעשה לך אינקלוד לכל העמודות של כל הטבלה, אבל אם הוא יראה שהוא צריך לעשות אינקלוד ל-10 עמ הוא יראה לך, אתה, ה-DBA, צריך לראות אם זה מתאים לך או לא מתאים לך. ובדרך כלל כאילו 90% מהפעולות זה סלקטים. כאילו, אנחנו יודעים את זה. יש אינסרטים את זה, אבל 90% זה סלקטים, זה מה שפוגע לנו, זה הלוגי, כאילו. תשמע, לענות לתשובה שלך, לשאלה שלך, אתה צודק, אין לנו דרך אחרת. כאילו, רק הפיצ'ר של מציאת אינדקסים ב-Cure Profiler, הוא אשכרה הולך ועושה את זה. עכשיו אני, מכיוון שאני כתבתי את הקוד, אני סומך על זה, אני יודע איך זה עובד, אני יודע שהוא מנקח עליו, ואני יודע שהוא גם יראה לי את האינדקס שהוא יצר. ככה שאם אני רוצה לעשות לו דרופ, ובדרך כלל אם הוא יצר אינדקס, זה אומר שהוא שיפר. זאת אומרת, הוא הולך, בודק ב-execution, מראה לך, שיפרתי מככה לככה. אז בדרך כלל אני אשמור אותו.
יחד עם זאת, אם זה לא מתאים לך, אתה יכול להשתמש ב-Q Optimizer, שעושה לך את כל ה-workload בסביבה בצד. זאת אומרת, אתה לוקח קופי של הפרודקשן בצד, ואז כל הדברים, אחר כך אתה יכול לזרוק את הדאטאבייס הזה, הוא עושה לך, הוא מצטער על השפה, זה גם בזונה. אתה עושה מה שאתה רוצה, ובסופו של דבר אתה זורק מה שנקרא. ואנשים כאילו יודעים את זה, הם משתמשים ב-Q Optimizer במיוחד בצורה הזאת, הם מבינים שצריך Dedicated Server בשביל זה, והרבה מאוד ארגונים שיש להם יותר מ-10 דאטאבייסים, הם קונים את הכלי הזה כי הם יודעים שהם יכולים כל רבעון גם ככה להריץ את הכל, וכל פעם הוא מוצא דברים חדשים, כי זה הוליסטי. עכשיו תחשוב, eBay למשל, כדי לקבל טרייס של eBay, אתה צריך תקק, כי יש כל כך הרבה שאילתות שקורות, אבל יש מערכות שצריכות להריץ טרייס שהוא מייצג את המערכת, של 5 שעות, יש כאלה שצריכים שבועיים. יכול להיות שאתה תביא לי טרייס של 7 ג'יגה, אז יכול להיות שכדי להריץ את כל 7 ג'יגה האלה 4 פעמים, ייקח לו שבוע. אז אתה אשכרה מתרגש לפני שאתה מקבל את התוצאות, כי אתה חיכית להם כל כך הרבה זמן. ויש אנשים שבחברות שהן בינוניות או קטנות, שאנחנו באים ועושים להם את כל העבודה הזאת. למה? כי אומרים, שמע, ראיתי, זה מאוד מעניין אותי, בוא תוכיח לי שזה משפר. אני בא, עושה את הדבר הזה, מריץ את זה לבד. חוזר אחרי שבוע, מראה לו את הדוח, מסמן את ה-50 ששופרו הכי הרבה, אומר לו, תקשיב, הנה הסך הכל שלך, אני יכול לשפר לך ביותר מ-60%, את ה-IO. אתה לא צריך עכשיו לשדרג ל-SSD, אתה לא צריך עכשיו להוסיף עוד זיכרון, אתה לא צריך לעשות את כל הדברים האלה שכולם אמרו לך שאתה צריך, למה? כי ה-DBA שלך יודע לשפר כל פעם רק דבר אחד, לכבות את השריפה, ובסדר, יופי, ה-CPU ירד ל-60% ממוצע ל-30. אני בא ומוריד לך אותו ל-10. ועכשיו כל התחזוקה שלך, כל המיינטננס שלך, כל הדברים שאתה תצטרך לשדרג ברמה של החומרה, נדחים ונדחים, כי אתה לא צריך את זה. כמה עולה תענוג לזה דרך אגב? יש לו סמונות על הרמה. מה? תגידו, כשאחר... אין לזה מחיר אחד, אני חושב שזה לפי השרתים בארגון, לפי... אני לא יודע איך אתה מתכנת לך. יש היום עלויות שהן מאוד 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 אטרקטיביות, מאוד. כאילו, בהתחלה ביחס לעלות תועלת, לרישוי שהוא שנתי לסייט. אין לך כניסה ליועצים שמסתובבים מלא פרושלים. פלוס מינוס, כמה זה עולה? לא, אתה יכול להשתמש בלוח להציג אותו, אתה רוצה כדי למכור? להציג. אתה יועץ כל שקורא. אז יש פתרון, אתה רוצה. אני הייתי סומך עליו שיותן לך כל ביטאו. לא, לא, יש פתרון. יועצים פי שתיים. מה, בסופו של דבר, תכלס, המטרה למכור תקליט. אתה עושה את הכל כדי למכור אותו, בצורה נכון. אולי, אבל תחשוב על זה שבסייט רגיל, שיש לך DBA'ים רגילים, לרוב, זה חלק מהעבודה שלהם, לא פשוט כלי שעושה מה שלך. נכון. זה יותר יועצים שבאים לתקל בפרפורמנס. בסייט לא מכירו על זה. אתה היית בהרצאה של יום בבוקר? אפילו בכל חברה יש עשרות, בממוצע הם אמרו, בין 10 ל-150 דאטאבייסים. זה המון, גם אצלנו כאילו, אנחנו אפילו חברה של יועצים, יש לנו דאטאבייסים פנימיים, אני חושב על זה. אז אפילו שאתה יועץ ואתה מסתובב, כל DBA פה יש לו יותר מדאטאבייס אחד מתחת לניהול שלו. מה שאמרתי, בגלל זה בדרך כלל, או שאתה שם, הוא נותן לך לשים את הכלי על המערכת שלו, או שאין לך סיכוי, אתה עובד ברמוד, באיזה דרך, באיזה SSL או משהו, באיזה דרך טוב שיש לך בכלי, אז אתה יכול לתח. יש לי 400, אבל אתה לא עוזר לי, באמת. אתה צריך לקחת את אלה שהכי כבדים, אין מה לעשות. זה תמיד מתחיל מאלה שהכי כואבים. גם לך, אתה יודע, הפריוריטי שלך זה לפי כמה לחץ שיש לך, לפי מה הכי עמוס. יא, אולי מאוד הייתה פסים בשרת, אבל אתה עוד פעם, זה אומר, זה לא מתחבר לאז'ור הדבר הזה, נכון? נכון. כרגע. אולי בעתיד, מי יהיה מספיק צורך. למה הוא צריך להתחבר לאז'ור, עם ה-Mix Trace, עם ה-Vit Analytics, הולך להגיד את זה. אתה יכול לעשות פשוט Backup Restore מקומית? חייב מוזמן. כן, אבל אז אתה לא יודע, לא יכול לקבל תמונה מי מהלקוחות שלך יש להם צרות. לא בלעדים, אבל... התנהגות כל הכל. הרמתי שאני מבין את השאלה. למה? למה? הוא אומר שפשוט יש לו הרבה מאוד דאטאבייסים של לקוחות שונים. וכולם באז'ור. כולם באותו מקום, כאילו, פשוט דאטאבייסים שונים, אותו אינסטנס? וואו. אבל זה SQL Azure, זה לא... כן, זה משהו, זה קצת אחר, זה כן, חלק מהבעיה. זה חיה אחרת. כן, קצת אחר, כן. טוב, חברים, אז לסיכום של היום, דיברנו בעצם על שיפור לפרופיילר ולמה פרופיילר כאילו הוא פחות טוב מכלים אחרים. דיברנו פה בעצם על איזושהי גישה שיותר הוליסטית, שיפור שהוא workload tuning, שבו אנחנו יכולים בעצם לבדוק ששתי שאילות משתמשות באותו אינדקס, ושאנחנו יכולים לעשות re-rating גם לביו, גם לפרוצדורות, הכל בבת אחת. והצגנו לכם גם את מערכת הקלאוד שלנו,
בעצם מערכת שמאפשרת לנו לנהל או להסתכל מרחוק על הבעיות שחוב פוטנציאליות, הפרפורמנס בטלנקס, הדברים כאלה שקורים לנו, ואז לגשת למערכת הניהול המקומית בתוך הסייפטי של האנביירמנט שלנו. אז אם יש לכם שאלות, אתם רוצים, מעוניינים באחד מהכלים האלה, אנחנו מחכים לכם בדוכן של אקספרטה בחוץ, וזהו, תודה רבה שהייתם פה. עכשיו אתה הכי שאתה בעזרת.